אז זו עבודה של חיים ברמן, והוא יספר על העבודה, ואז תרצו גם לדבר על הבחירה של מה שהוצג פה, כי שוב, כל גופי העבודות שאתם רואים הם גדולים הרבה יותר ממה שמוצג, וזה ממש חשוב שנדע שזה לא, שגוף העבודות אני רואה אותו באופן כללי. חיים, נצא מיד את חוזרת, מובילה טיימר. לגמרי, ההצגה היא חלק מהיצירה. קודם כל, תודה רבה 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 שהגעתם היום, זה ממש לא מובן מאליו לנוכח האתגרים המעודכנים, אז באמת תודה. התודה השנייה שאני חייב מיד בהתחלה זה למשפחה של שאול, שהוא הנושא של העבודה הזאת, שבנדיבות ובאומץ לב בלתי רגילים אישרו לי גם לתעד וגם להציג את העבודה הזאת. כמובן אני חייב תודה על הפלטפורמה לפוטו ישראל, כי אין כזה בשום מקום. גם למאיה הרכזת שלנו וגם להדס שעצרה את העבודה שלי, היא בטח תבוא לספר על זה אחר כך. מספיק עם ההקדמות, יאללה בואו נלך לעבודה. יום אחד בתחילת 2020, די עמוק בתוך הקורונה, אני מקבל טלפון מידידה טובה שלי, והיא אומרת לי, תשמע, תעשה לי טובה, תעזור לנו, כי אבי לקה באירוע מוחי ומתפתח אצלו סינדרום של דמנציה, ואנחנו צריכים שתבואו לעזור להיות לו לחברה, ללוות אותו בערך פעם בשבוע עד שנוכל להשיג עוד סוג של עזרה כדי לאפשר לרעייתו לצאת קצת להתעבר, וזה כי היא כבר הייתה מטורפת מטיפול 24/7. זה איגור, מה קוראים לו? אני מבקש, כן, לשמור על הפרטיות. תודה. אז אוקיי, כמובן נעניתי לעניין, ואני אחר כך גם אסביר מה הקשר האישי שלי לנושא, אבל הגעתי והתחלתי לארח לחברה לשאול, שהוא מבחינה גופנית עדיין היה בסדר, אבל הסינדרומים של הדמנציה כבר התחילו להחמיר אצלו. אני לא רוצה להרצות על דמנציה, בכל אופן, אבל יש שני סוגים. סוג אחד הוא דמנציה שמבוסס יותר על תהליכים כימיים ועל רגעתית ומתמשכת, משהו שאנחנו מייחסים אותו לאלצהיימר, ויש דמנציה רקע וסקולרי של פיצוץ רנדומלי של כל מיני כלי דם במוח, זאת סדרה, זה זן יותר ארסי של דמנציה מבחינת מי שתומך. אתה בתיבת הפתעות רעה, אתה לא יודע למחרת אם הוא קם, איך הוא קם, איזה תפקודים הוא איבד, מה בדיוק קורה. בתקופה שאני ליוויתי אותו, ואנחנו ישבנו בבית ודיברנו, ולרגע אחד הוא היה מאוד מאוד ערני ולוצידי וקוגניטיבי, ולרגע אחד ראית שהוא מאבד את זה, והוא שט בכל מיני מקומות שהוא כל הזמן חשב שהוא באמצע השיחה, באמצע החיוכים, באמצע הבליחה, פתאום אתה רואה צל שעובר על העיניים שלו, הוא אומר, רגע, אנחנו בקנדה, איך אני אחזור הביתה, איך אני ארוז את כל הדברים ואני אחזור הביתה לישראל. הוא ממש איבד את זה. והיינו ביחד בעבודות בקינה ובטיולים בשכונה,
ובשיחות, וביליתי איתו הרבה מאוד זמן. מבחינת התהליך זה סוג של מעבר מאור לצל. מבחינה ויזואלית זה הדימוי הכי חזק שיצא לי מהסיפור הזה, עם קפיצות קדימה ואחורה, תלוי באיך הוא קם באותו יום. ולפעמים הוא היה מאוד נרגש לספר לי בפרטי פרטים על הטיול שלו, איך הוא בדיוק היה עם המשפחה באנטארקטיקה וברח להם כדי לראות את השלג, ורגע אחרי זה הוא לא זכר איפה המטבח בשביל ללכת לעשות קפה. ואני ליוויתי את כל התהליך הזה מהצד, ובאמת אתם רואים שהצילומים הם פה הם מאוד אינטימיים, מאוד ביתיים. האמת היא שבמידת מה הייתי נבוך להציג את העבודה הזאת, כי כולם מציגים פה אתגרים גלובליים ולאומיים וחברתיים כלליים, והסיפור הזה מאוד מאוד אישי מבחינתי, ואחר כך אמרתי, לדעתי כולנו נתקלנו בצורה ישירה או עקיפה בדבר הזה באיזשהו מקום. אז החלטתי לקדם את העבודה הזאת. הקשר האישי שלי לעניין הוא זה שאימי עליה השלום נפטרה ב-2011, ואנחנו ליווינו את הסדר גודל של 10 שנים בדיוק באותו סוג של דמנציה. אתם יכולים לתאר לעצמכם כאנשים מטפלים קרובים, אני גם בן יחיד בעוונותיי, אז כאנשים מטפלים קרוב, זה השאיר אצלי סריטרה וטראומה לא קטנים, ולא הצלחתי לאבד את זה. העיסוק בעבודה הזאת נתן לי איזושהי פרספקטיבה נוספת, וידעתי למה אני צריך לצפות, ולאט לאט עשיתי את העיבוד הנפשי שבא יחד עם זה. הדבר האחרון, אולי מה שלא אמרתי, ומכאן נגזר שם הסדרה הזאת, שם העבודה הזאת. שאול היה בעברו פרופסור לפיזיקה של מצב מוצק, אחד מהאנשים הבולטים בתחום שלו באופן גלובלי, ועכשיו הוא פתאום מוצא את עצמו על קרקע רועדת. אני ממש מאושר מהאיכות של ההדפסה, יחסית לשנה שעברה, אבל אני חושב שטעו פה בבחירת התמונה שאנחנו בחרנו את המטושטשת והם נתנו את החדה. כל הדימויים האלה אמורים לייצר איזושהי תחושה של חוסר יציבות, של מעבר בין אור לצל ושל אינטימיות. כמה הצלחתי במשימה הזאת, אתם תגידו, זה הסיפור שלי. תודה. כן, לפני שאת מתקדמת הלאה, תגידי את על העבודה. לא, האמת שאתה סיכמת את זה, כי שוב, גוף העבודות של חיים הוא היה גדול יותר, אבל שוב, מהשיחות שאני מנהלת עם האומנים, הוא כל הזמן דיבר על המצב הזה, מצב הביניים, שהוא נמצא בין אור לצל כל הזמן, ובשלב מסוים כן היה לי חשוב להציג גם את הדברים האלה, כמו הפתקים, גם מניסיון מר ואישי, גם לתת מקום באמת למי שהוא היה, אבל לחפש הרבה מהדימויים עם הפערים בין האור והצל, והפנים שלו שמוסתרות מצד אחד, והשרוף שיש פה כשהוא גם בצל. כלומר, יש לזה משמעות מבחינתי כשאני מסתכלת ויזואלית על הדימויים, לחפש דברים שתואמים גם את הסיפור. ואני שמחה שזה מה שעשינו. בסוף, ואתה צודק, זה אמור להיות מטושטש. כי זה אמור להיות המצב שבו הוא נמצא, ואני התעקשתי שזה יהיה המטושטש, כי בהתחלה חיים אמר לי, את בטוחה? אמרתי לו, כן! אז הנה. אז זה הצליח לי. הגורל החליט. אני רוצה להגיד רק עוד משפט אחד, הדס אמרה אותו קודם במצגת של מישהו אחר, גוף העבודה הזה מכיל לדעתי יותר מ-400 תמונות שמתוכם נפטרו התמונות ספציפית פה, אבל יש עוד תמונות מהממות אחרות שגם משקפו את המצב בצורה כזאת או אחרת, אבל מה לעשות, יש מקום רק לככה, אז זהו. אז תודה רבה לכם. תודה רבה חיים.
המכתב הזה מי כתב? הבת שלו. כל הזמן צריך תזכורות במצב שהוא מסוגל לתפקד קוגניטיבית, תזכורות, היו מלא מכתבים שם, לא צילמתי את כולם, כי חלקם הם חודרים לפרטיות, אבל פה, כאן היה לצלם, ואתם רואים פה את כל הקונפיגורציה. למה בחרתם את התמונה הזו? זאת? כן. זה בגינה שלו, יש פה פסל של צב שנפל לו הראש, וזה מטאפורה על המצב. הוא בעצמו פיזית נראה מאוד מוצק, אבל הקוגניציה שלו כבר לא משהו. יופי. וזה מעציב, אני התחברתי לזה אישית, משפט אחרון. כן, כן. התחברתי לזה אישית מכיוון אמי עליה שלום נפטרה ב-2011, וליוויתי אותה לאורך עשור שלם בדיוק בתהליך הזה, וראיתי איך היא הולכת ונעלמת, וזה השאיר לי סרטה מאוד מאוד עמוקה שלא היה לי זמן לאבד אותה באותו זמן. הליווי של שאול במקרה הזה נתן לי הזדמנות להסתכל על זה טיפה יותר מרחוק ולעשות עם עצמי את העיבוד הנדרש בשביל להמשיך הלאה. תודה רבה לכם על ההקשבה, קהל מאוד קשור. תודה. ולמה הכביסה שם? טוב, אני לא חייבת להיות סיבה, אני גם אדבר על זה אחר כך, אבל בכל זאת. יש סיבה. כל התמונות כקולקטיב אמורות לשקף את העניין הזה של מצד אחד אינטימיות ומצד אחד אור וצל. אז זה החוט הוויזואלי שמקשר בין כל התמונות. נכון. ועם כל מיני כאלה, מסתכלים טוב, זה המשרד שלו, כן, לשעבר, אתה לא מתפקד, אבל פה רואים שזה לוח זמנים של המחלקה לפיזיקה וכל מיני כאלה. צריך לקבל את האישור, נכון, של המשפחה. אני לגמרי מציג, האמת, אני אידיוט. הדבר הראשון שהייתי צריך להגיד זה שאני ממש מודה למשפחה על זה שנתן לי את הגיבוי ואת הרשות גם לצלם וגם להציג. תראו, צילום זה כלי ביטוי, ולימור, שהיא חברה שלי גם, עשתה עבודה גדולה משלה. התהליך לא, לימור זה הבת של שאול. של שאול. היא ידידה מאוד טובה שלי, כנראה שגם של יפה מסתבר. כן, אנחנו למדנו ביחד בכמה קורסים. בואו. תודה רבה.